בוקר טוב, אנחנו נתחיל עם הטלית. נתחיל את הטלית, מחזיקים את החלק הזה מולנו, אוקיי? ואומרים, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו ישראל וציוונו לקטט בציצית. ומתאספים ושמים על הצוואר, אוקיי? לוקחים פינה אחת ועל הכתף, פינה שנייה ועל הכתף. עוברים לתפילין. מתחילים התפילין של יד, כן? פותחים את התפילין, מוציאים אותה מהקופסה בצורה כזאת, מושכים ברצועה, פותחים את הקופסה, וכשהקשר קרוב ללב, כמו שלמדנו, מכניסים את התפילין על היד, ומברכים, מעדיקים את התפילין ומברכים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו וציוונו להניח תפילין. עירוב אחד בטיחות, לבטח את הקשר פה, ושבעה עירובים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. את עירוב השמיני אנחנו מעבירים על היד, ואת שם הרצועה אנחנו מלפפים על היד. עוברים לתפילין של הראש, פותחים את התפילין, מוציאים אותם מהקופסה.